אהלן, אני איתי חנן, בן 20 מהרצליה, ורציתי לספר לכם למה התפקדתי למפלגת העבודה כדי לתמוך בשלי. האמת שהכרתי את שלי ואת הפעילות שלה מקרוב כבר לפני כמה שנים, וגם תמכתי בדרך שהיא הובילה, אבל האמת היא שלא, בוא נגיד לא בלי היסוס. אני לא חשבתי שאפשר לתמוך, שאני יכול לתמוך במנהיג שאני לא יודע מה הוא חושב על תקיפה באיראן, על נסיגה לקווי 67 ועל ירושלים, שאני לא יודע תכלס מה דעתו על נסיגה מהגולן ועל שלום עם סוריה. ובאופן כללי האמת חשבתי שחוסר באיזה סכין, מזלג ואיזה פלאפל אחד לפחות על הכתפיים זאת סיבה מספיק טובה להתפשר על מועמד אחר. ו... ואז כמו שאתם יכולים פה לשים לב, אני חליתי בלוקמיה לפני 7 חודשים בערך, ולצערי גם שוחררתי מהצבא בגלל זה. כרגע אני פה נמצא בחדר מבודד, אני נמצא בבידוד כי לפני שבועיים אני עברתי השתלת מח עצם, וזה היה אחרי חצי שנה בערך של טיפולים כימותרפיים, קצת יותר. ועם הזמן אני הבנתי שאם הייתי חי במדינה קצת יותר קפיטליסטית, קצת יותר באמריקה, אז אין מצב שהייתי מקבל את הטיפול שאני קיבלתי פה. פשוט כי, מה לעשות, אין לי את המאות אלפי שקלים האלה זמינים, מאות אלפי השקלים שהטיפולים האלה עולים. ובאמת אז הבנתי שאיראן והפלסטינים וסוריה זה חשוב מאוד, אבל אם נוותר על מדינת הרווחה שבנינו כאן, שהייתה לנו, ואותה אחת שלאט לאט בורחת לנו מהידיים, אז לא יהיה מי שיתעסק בכל הנושאים האלה. אני חושב שלשלי יחימוביץ' יש סדר עדיפויות לאומי שהיום אני באמת יכול להגיד בלב שלם ולהאמין בזה שאין חשוב ממנו למדינת ישראל ולנו האזרחים שלה. זאת הסיבה שגם אני התפקדתי לשלי.